אולי שווה היום, אז אם... כן, אם הוא רוצה, בוודאי. תודה רבה, אדוני יושב ראש. עורך דין אורן פסטרנק, מחאת הרבעון. אני קודם כל מצטרף לעמדת יושב ראש הוועדה לגבי החלת החוק על כל מגוון העבירות בהקשר של אירועי הטרור ופעולות האיבה, ולאו דווקא רשימת העבירות שרשומה כרגע שהחוק יחול עליהן. ומצטרף גם לבקשה שזה יחול מעבר לגיל 14, אלא לקטינים בכלל עד גיל 18, או לפחות גיל 16, כמו שהציע חבר הכנסת סגלוביץ'. שתי הערות קצרות שלא נידונו לא בהצעת החוק וגם לא פה בדיון. אחת מהן זה שלפי דעתי צריך להוסיף סעיף שחקירת קטינים בהקשר הזה שאנחנו מדברים עליו של אירועי הטרור תהיה בהסכמה של שני ההורים. זה משהו שאני לא מצאתי לו אזכור בחוק, אם אני טועה בבקשה תתקנו אותי, אבל לא מצאתי לזה שום דרישה כזאת. אני חושב שזה דבר אלמנטרי. כמובן שזה בנוסף לזה שאיש מקצוע מתחום בריאות הנפש צריך לאשר שהקטין נותן חוות דעת שהוא יכול לעבור חקירה כזאת, צריך גם הסכמה של שני ההורים. והערה אחרונה, שצריך גם סעיף שיאפשר להורים או בן משפחה מקרבה ראשונית במקרה שההורים לא עלינו, לא בחיים, להיות נוכחות בזמן החקירה, גם לזה לא מצאתי כל אזכור, ולאפשר להם גם את הזכות לעצור במקרה הצורך את החקירה אם הם מרגישים שהילד שלהם כפי שהם מכירים אותו לא עומד באירוע, בסיטואציה הזאת. אני חושב שלא היה מזיק גם להכניס סעיף, אומנם נאמר פה שמכשירים את החוקרים לחקירות האלה, אבל היה ראוי שיהיה גם סעיף שיגדיר שחוקרי הילדים צריכים לעבור הכשרה מקצועית ספציפית לאירועי טרור. הוא לא מדבר ספציפית על אירועי 7 לאוקטובר, אולי זה צריך להיות משהו כללי על טרור, כי כרגע חוקרי ילדים זה משהו מאוד מאוד נרחב, ולאו דווקא ספציפית לאירועים כאלה שילדים חוו כאלה טראומות. והיה ראוי גם במקביל להכניס תיקון בחוק השב"כ שבו לחייב חקירת ילדים על ידי חוקר ילדים מטעם השירות, אבל שזה יהיה מישהו שהוא עם הכשרה לילדים, ולא יבוא מישהו שרגיל לחקור אלוהים יודע מה, טרוריסטים וישב מול ילד. גם לזה צריך לתת את הדעת. ברור לי שזה לא החוק הזה, אבל לא ראיתי שיש הצעת חוק ספציפית לגבי העניין הזה. וזהו, תודה רבה. תודה רבה. כן. בבקשה. חלק מהדברים כבר לדעתי כן קיימים בחוק הכללי, גם הנושא של ההסדרים של נוכחות בחקירה, גם... אז לפעמים יש פער, לא, ההפך, אבל לפעמים יש פער בין זה לבין הפרקטיקה, אבל הרווחה... בבקשה. באופן כללי חשוב נהלי החקירה הרגילים והסכמות הורים וכולי יהיו שווים באירועים האלה כמו ביתר חקירות הילדים. ובאמת כל הנושא הזה מוסדר בסעיף 4א לחוק לתיקון דיני ראיות הגנת ילדים, כל הסיפור של הסכמת הורים, הנסיבות בהם אפשר לחרוג מהסכמת הורים, אנחנו סבורים שהכל מכוסה בסעיף הזה. בפרקטיקה באמת כמובן כתוב שילד יחקר בידיעת הורהו, אלא אם כן באמת כתוב בחוק משהו אחר, והדברים מסודרים היום, אנחנו לא רואים סיבה לחרוג מהכללים האלה גם כאן. בסדר. אני מדבר על הודעה הורית ולא על הסכמה הורית. זה מה שאמרתי, אנחנו לא... שוב, זה החוק הכללי, מנסים לייצר אחידות בכללים כמה שאפשר. בפועל באמת כתוב בידיעת הורה, ובפועל אנחנו כמובן מתייחסים לזה כאל הסכמה, מבקשים את הסכמת ההורה, אבל אנחנו לא, זה לא הזמן להיכנס לשינויים בחוק, ואין סיבה אמיתית לשינוי באירועים האלה לעומת האירועים הרגילים. אני כן רוצה להתייחס לשני הדברים שהועלו בנוגע לנוכחות בחקירה ובנוגע לעצור את החקירה. כידוע חוקרי ילדים הם עובדים סוציאליים, ואנחנו חובתנו בכל החקירות, גם כמובן בחקירות האלו, זה לאזן בין טובת הילד לטובת החקירה, כך שאם אנחנו בעצמנו נתרשם שהילד לא מסוגל לעמוד, או הקושי הנפשי שם לא מאפשר לו להמשיך בחקירה, אנחנו אלה שנעצור את החקירה, ואם יהיה לנו איתות מההורה שיושב בחדר או לגבי הדבר הזה, אנחנו נקיים התייעצות ועצירה וחשיבה לגבי ההמשך. נוכחות בחקירה, אין לנו מניעה שמישהו יישב עם הילד, כמובן בהתאם להנחיות של מה המעורבות שלו ואיך הוא יכול לשבת, מה הוא יכול להגיד, אבל אנחנו לא נמנע נוכחות של מלווה בחקירה של ילד באירועים האלו. טוב. רק עוד התייחס לעניין של ההתייעצות, אנחנו הוספנו עוד סעיף בהצעת החוק שבעצם
קובע שקצין משטרה יתייעץ עם חוקר הילדים לפני שהוא מפנה את הילד לחקירת ילדים. כך שגם בעצם יש פה התייעצות גם בהיבטים. מוקדמת. בסדר גמור. רק נחדד שהכוונה היא על עצם השאלה אם בכלל לחקור. כן, כן. כן, אני מניחה שזאת הייתה כוונת ברור. אז בסדר. אני רק רוצה משהו לומר בפרוטוקול. פנה אליי אתמול עורך דין אורן פסטרנק, שגם הוא העביר לנו בזמנו הערות לתזכיר והיה לנו דין ודברים. הוא אמר שהוא סבור שלא היה מספיק ברור לחברי הכנסת בנושא של הסכמת הורים והנוכחות בחקירה. לא, היה ברור. אני רק אגיד את זה בסדר הטוב. הוא אמר לפחות, הוא אמר לי שלא היה מספיק ברור שזה לא משהו שמעוגן בחוק, אלא משהו שבפרקטיקה, ושאנחנו פשוט לא משנים עכשיו את כל החוק, אלא הדבר הזה נפתר בפרקטיקה, למען הסדר הטוב, ואני אומרת את זה גם. כן, שאנחנו לא משנים, המשמעות העיקרית הייתה שאנחנו לא מייצרים הסדר מיוחד בכל שאר הסדרי החוק, אלא רק בעניין תחולת העבירות והגילאים. זה היה... לא בחוק, אבל בפרקטיקה. מה בפרקטיקה, בעזרת השם? ברור.